שלום כולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי, התשיעי לאוקטובר 2015. היום הירח בבתולה והוא עושה מולות לנפטון. תראו, אנחנו בעיקרון בתקופה שבה אנחנו יכולים לקחת דברים קדימה בחיים שלנו, שחשוב שניקח פרויקטים קדימה בחיים שלנו. אנחנו יכולים באמת להזיז הרים בתקופה הזאת, אבל דווקא היום עם המולות לנפטון והצמידות של הירח ל-IGEA, חשוב מאוד לשים לב למאגרי האנרגיה שלנו. וחשוב מאוד להבין מה אנחנו יכולים וכדאי ואנחנו חייבים לעשות, ומה לא בידיים שלנו, וחבל שאפילו נשים לזה לב או שניתן לזה להשפיע על מצב הרוח. אנחנו צריכים לשים לב למאגרי האנרגיה שלנו, כדי שפשוט לא נעשה את עצמנו חולים, בגלל בזבוז אנרגטי גדול מדי. מלבד זאת, עם הצמידות יותר מאוחר היום של הירח למרס, והמולות של השמש לאורנוס, אנחנו יכולים להפוך להיות יותר אימפולסיביים, פחות מתוכננים, אולי אפילו מרדניים מהרגיל, ואנחנו צריכים לשים לב לא לזרוק את התינוק יחד עם המים, כלומר, לא להשתמש במרדנות לשמה, אלא פשוט לעשות דברים מחוץ לקופסה, לעשות דברים שאנחנו רוצים לעשות, לא לוותר על עצמנו לגמרי, אבל לשים לב שאנחנו לא עושים את זה ממקום שאין בו שיקול דעת הגיוני מאחורי המעשים שלנו. ונוס נכנסת סוף סוף למזל בתולה, ומהיום נכנס מימד של ביקורת לתוך מערכות היחסים שלנו. אנחנו נהיה יותר ביקורתיים, אנחנו מחפש יותר שלמות, ואנחנו הופכים להיות יותר מוכווני מטרה בתוך מערכות היחסים שלנו. אנחנו צריכים להיזהר לא לחפש יותר מדי שלמות בתוך מערכות היחסים, ולא להיות ביקורתיים מדי. אנחנו צריכים גם להיזהר מלא לעשות מסחרה ברגשות. אבל אנחנו כן נשאל את עצמנו, לאן כל זה הולך? מה אנחנו רוצים להשיג מתוך מערכת היחסים הזאת? האם כל צד ממלא את החלק שלו? ושאלות כאלה בהחלט יעלו על הפרק. ואין בזה שום דבר רע. להפך, העניין פה הוא להפוך את מערכות היחסים שלנו לבריאות יותר. מאחל לכם יום נהדר, סוף שבוע נהדר, ונתראה מחר. להתראות.